היי חבר'ה, ערב טוב, עודד שובל, חברת אלבריה, רביעי לשמיני. אנחנו מסיימים יום מסחר, פורה במיוחד, לא רק פורה, אלא פורה במיוחד, אבל אני חושב שזו הזדמנות לימודית נפלאה. לפני שבועיים, אני קצת אולי, זה היה נשמע אולי מתנסה מדי, אבל זו בטח לא הייתה המטרה, אבל הוצאתי אימייל, לא אימייל, סקירה סליחה, שבה טענתי שגורלו של היורו נחרץ. זה היה ממש הניסוח עוד פה בעלייה הזאת. עוד בעלייה קבעתי את זה עוד עלה, ואז התחלנו להיכנס פה לשורטים, פה בהחלט הייתה המלצת שור. לטעמי הוא עדיין לא הגיע ליעד רווח שלו, וטענתי גם פה בסקירות של השבוע שהעלייה היא תיקונית, מי שעקב. מה גם שהבריטי דולר הגיע ל-72% בצורה מדויקת, בצורה יפה, ובדרך כלל אנחנו נהנים ממהלכים מאוד גדולים פה, וסך הכל אנשים ירוויחו, אבל זה לא העניין. אם יש מאמר או יש משהו שאני חוזר עליו הרבה, זה על האוזי. למה האוזי כל כך חשוב, ואני מכנה אותו כשפשבת שוק ההון. האוזי, שפשבת שוק ההון. כשהאוזי יורד, זה המון פסימיות בשוק. בוא נלך טיפה אחורה. ציינתי ללא ספק בסקירות שיש איתות זהב על הדולר קד. איתות זהב על הדולר קד. איתות זהב שבועי מאוד משמעותי, אנחנו רואים שהדולר קאד ממשיך לעלות. הדולר קאד הפוך לאוזי דולר, למרות ש... אבל האוזי יותר דומיננטי, הוא הפוך אומנם לאוזי דולר, אבל כשהאוזי יורד, הוא יורד יותר ממה שהקאד עולה, בדרך כלל. ולא רק זה, אם תעברו על הסקירות של השבוע וחצי האחרונות, אני ציינתי במפורש שאני רואה פה תיקון A, B, C, ולכן הדלק צריך להמשיך לרדת. דלק צריך להמשיך לרדת, במיוחד בגלל שהיה פה 72. ובדרך כלל כשאנחנו מגיעים לרמה 72, הדרך למטה די סלולה, למרות שיכולים להיות תיקונים חדים. יש קשר הדוק, אמרנו, בין הדלק לבין הקנדי. אוקיי? יש קשר הדוק. ואתם רואים את הקשר הזה כאן, וזה יכל רק להעיד על נפילות באוזי, וכשהאוזי יורד, הוא ירד יותר מהיורו. ולכן כיוונתי ליורו-אוזי, ליורו-קיבי, ובריטי-אוזי, בריטי-קיבי. היורו-אוזי, אבל, עמד על רמה טכנית מאוד מאוד יפה. ויש פה גם איתות שבועי, וגם קיבלנו כאן איתות יומי. אז היה פה שיקול כניסה לפי מוד עבודה 3. אגב, להבדיל מהיורו-פרנק, שנתן אמנם איתות ועלה אמנם יפה, אבל חזר והתפרק למטה והיה איתות, זה לא שלא היה איתות, גם ציינתי שאני לא מצטרף, אבל לא מסיבות כאלה ואחרות, אלא מסיבות של חשיפה, אבל בלי ביסוס טכני, שזה מוד עבודה 4, מוד עבודה מסוכן ביותר. וזה חוזר, לנושא גם של היינים והפרנקים, הקשר בין היינים והפרנקים. למרות שהדולר מאוד חזק, הדולר ין אומנם מצליח לטפס כמו כל היינים בבוקר, אבל חזר לרדת. בדרך כלל היין יותר חזק מכולם. אני אתמול לא יכלתי להמליץ על היינים לונג, למרות שהיו איתותים. ותראו, מי שנכנס פה ללונגים, סליחה על הביטוי, ולא מימש, הוא הלך לסידורים ועשה הגדלות, די אכל אותה. קורלטיבית זה היה לא נכון. כשהאוזי יורד, פסימיות בשוק, היינים מתחזקים, היינים מאוד דומים לפרנקים, ולכן הרבה פעמים, לא תמיד, גם הפרנקים מתחזקים. זה לא היה קשור במקרה הזה לדולר, אבל כשהדולר מתחזק, הוא לא מתחזק מסיבות טובות בזמן האחרון, הוא מתחזק מסיבות רעות. והדולר, ציינו את הדולר אינדקס. הדולר אינדקס, ששמר פה על רמה טכנית מאוד יפה, וסיפק לנו גם סוג של איתות לונג כלפי מעלה, ולכן הצפי היה באמת להתחזקות הדולר בשווקים. בלי קשר לאירועים בעולם. אז היה פה באמת הזדמנות להבין קצת הקורלציות. לא רק זה, כשדולר קד עולה, הוא הסמן של צמדי הקד, ולכן למרות שהנפילות ביורו דולר, היורו קד אסור לקחת אותו לשורט. היורו קד יעלה, וגם הסטרלינג קד יעלה. בדרך כלל, הדולר קד סוחב את צמדי הקד, הדולר ין סוחב איתו את צמדי הין, והדולר פרנק סוחב איתו את צמדי הפרנק. ולכן כשפרנקים בירידה, כל הפרנקים בדרך כלל בירידה, אלה הם כן זירועים נקודתיים על בסיס הודעה בשעות כאלה ואחרות. אוקיי? דבר נוסף זה הזהב. קודם כל, אם הסחורות יורדות, אז הדלק יורד, הכסף יורד, באופן טבעי גם הכסף יורד, אבל לא בכך הזהב, כי ציינו שהזהב הוא סוג של מפלט, כמו הדולר, סוג של מפלט כמו הדולר, ולכן הזהב צריך מהנקודה הזאת להיזהר, הוא לא תמיד דומה לאוזי כמו שאומרים.
אבל ראיתם הפעם, כשהאוזי ירד, הוא ירד הכי הרבה. אוקיי? הוא והקיבי, שמאוד דומים אחד לשני, ולכן גם האוזי קד יורד, כי האוזי יותר דומיננטי מהקנדי. אז חבר'ה, זה מעט מאוד על קורלציות. אני רוצה להזכיר לכם שכדאי לכם להסתכל על הנט צ'יינג'. הנט צ'יינג' יעזור לכם לראות מי חזק יותר ומי חזק פחות על פי הסשן של הלילה, על פי הסשן האסייתי. אז זה חבר'ה, מעט על קורלציות, מעט לימוד, מרחיק אותנו מטריידים, למרות שהיו על היינים לונגים אולי בבוקר, הם התהפכו בצורה חדה למטה, אני לא הייתי בעד להיכנס, ואמרתי משיקולים קורלטיביים. עכשיו תתחילו למדוד את טווחי הזמן, לאן זה צריך להגיע. אני סימנתי את היעדים האלה, סימנתי לכם יעדים לפני שבוע, שבוע וחצי, גם ביורו וגם בבריטי. בואו נראה, הם לא מתחייבים על כמה זמן זה ייקח. בכל זאת יש לנו מחר גם NFP, לא לשכוח, NFP, הרבה אירועים כלכליים על הקנדי, יש סבירות אולי שיהיו תיקונים, תפעלו בזהירות, אבל מעט מעט על קורלציות שעוזרות לנו להיזהר לפעמים מטריידים מנוגדים, או משאירים אותנו בטריידים לא טובים, כמו האוזי והקיבי שדי התחלפו נגדנו, גם בגלל הקנדי. הקנדי הראה עלייה והיה סיכוי סביר שבגלל זה האוזי והקיבי ירדו. בנוסף, הם הגיעו גם לרמות פיבונאצ'י מאוד מדויקות, הרחבתיות, מאוד מדויקות. וציינו כמובן את האיתות השבועי הלא יפה הזה, אבל לא נכנסנו בגלל האיתות, זאת אומרת, קודם כל הייתה פה רמה, ואחרי זה היה את האיתות. זהו, תודה רבה לכם, שיהיה לכם לילה טוב, והצלחה מחר מי שסוחר, והצלחה בטריידים שלכם, אני שמח על הדיווחי רווחים שלכם, תודה רבה, אני אשמח אם תעדכנו אותי, וזהו, נתראה שבוע הבא, להתראות, ביי ביי.